ישנה באוטובוס בדרך אל הקו. מדינה לא מסוגלת לנהל את המלחמה, לגייס גדוד מילואים לבקעה ולרמה. אם אלה החיים אני יוצא בזמן, את חוכמת העיקרים שלו מריץ מהר לבריא. רוכלים סיפרו בעיר, בעולם לא ניצחו תמיד, עם סלסול בערבית, עם השפם של הטורקים וחמת חלילים של האנגלים. ברוח הימים פעמוני מסגד שרים, ניצחונות והפסדים, דם אדם מתותחים, מלאכים נלחמים ואנחנו בחיים. לא כאן מתים, לא כאן מתים, לא כאן מתים. חיילת ישנה באוטובוס בדרך אל הקו, הגדוד סוגר את היום במרדף על איש אחד, אחד שמטורף או אחד שמסוגל להתפוצץ בבר ליד השוק מחר, לסין העתיקה, ליוון החדשה, לספר מה פה קורה שהרצל מאוחזר, על כל 120 שצועקים שם בבניין. חבורה לא מסוגלת לנהל אותי וגם אותך. ברוח הימים פעמוני מסגד שרים, ניצחונות והפסדים, דם אדם מתותחים, מלאכים נלחמים ואנחנו בחיים. לא כאן מתים, לא כאן מתים, לא כאן מתים.